שלום לכם, אני נתנאל, השכונה שלי קוראים לי נתנאל הקוסם. איך שאתם רוצים תקראו לי, לי לא אכפת. יש לי פה חבילת קלפים, ניתן לערבוב אם תשימו לב, אני אערבב אותו כרגע. מעורבב היטב, ניתן לעוד ערבוב. אוקיי, מעורבב. אוקיי, יש לי פה חפיסת קלפים רגילה לגמרי. אני מבקש מהמתנדב שיבחר 5 קלפים, איזה שבא לו. אצלי אין, אבל אנחנו ניקח למשל 5 קלפים. יש לי פה 3 קלפים, 4, 5. אני לא מכיר את הקלפים האלה, כפי שאתם יודעים. קלפים רגילים, לא מכיר. לא ראיתי את הקלפים. עכשיו, אני עושה כזה דבר. אני עכשיו הולך לנחש מה יהיה, מאמינים לי? לא, סבבה. תנסו לזכור ותראו אם זה נכון. עכשיו הולך לצאת לי 10. עכשיו הולך לצאת לי 5. עכשיו יצא לי ג'וקר. אז אתם זוכרים, 10, יש לי פה 3 קלפים, והם 10, 5, ג'וקר, אתם זוכרים טוב. עכשיו הולך לצאת לי מלכה. 10, 5, ג'וקר, מלכה. עכשיו הולך לצאת לי נסיך. 10, אתם זוכרים מה הסדר? איך תשכחו? 10, נכון? הנה 10, 5, ג'וקר. אתם זוכרים מה עכשיו? מלכה. והאחרון זה נסיך. איך אהבתם את הקסם? איך ידעתי לעשות את זה? בואו אני אלמד אתכם. זה קסם אחד הטובים שאני מכיר, אבל נלמד אתכם. יש לי פה את 5 קלפים. אני באמת לא יודע מה הם. הנה יש לנו פה את 10, 5 ג'וקר, לא יודע מה הם. אבל שאני אוסף את כולם ואומר לו, הקלפים פה רגילים, אני מסתכל על הקלף התחתון, שהוא נסיך. אני שם את הרמה רגילה בצורה כזאת. אני אומר עכשיו הולך לצאת לי נסיך. אני זוכר מה שלמטה ואומר מה שהולך לצאת למטה. זה לא נכון כי באמת יצא לי 10. אבל 10, עכשיו אני אומר, עכשיו הולך לצאת לי 10. אתם רואים? יצא לי 5 באמת. אבל אני אומר עכשיו הולך לצאת לי 5. באמת יצא לי ג'וקר. ככה זה ממשיך. עכשיו אני אומר עכשיו הולך לצאת לי ג'וקר. כי מה שאצלי ביד הוא ג'וקר, אז אני אומר הולך לצאת לי ג'וקר. עכשיו אני אומר הולך לצאת לי מלכה. ובאמת יצא לי נסיך. עכשיו, מה היה בהתחלה? נסיך, נכון? זה לא יכול להיות כאן. אני מעביר אותו להתחלה. ואז הסדר הוא שהנסיך 10, 5, ג'וקר ומלכה. הבנתם איך עושים? אם לא, אתם יכולים לצפות על הסרטון הזה עוד פעם. אם אהבתם, לזמן את החברים שלכם. ויש לי עוד הרבה סרטונים שבטוח תהנו מהם. אז נתראה בסרטונים הבאים.